אברהם, שלום, מה נשמע, מה שלומך? אני מקווה שאתה מאוד נהנה ואתם נהנים, ואנחנו פה, אתה חסר לנו. היום יום שישי, ערב שבת שאתה מתארגן, עוזר מארגן ועושה רעש. כן, עושה רעש, חסר לנו, יש לנו שקט. בכל זאת אנחנו איכשהו נסתדר, אבל אני מאוד מאוד מקווה ומאחלת שאתה תהנה ותהיה מסופק בשמחה בתוך הלב ובנשמה, שיעשה לך רק טוב ותחזור לשלום. כמו שטסת לשלום, תחזור לשלום. אמן. הכי חשוב שתשמור על עצמך. נכון. בלי יותר מדי שטויות. נכון. באמת שתצבור חוויות. נכון. שיהיה לך המון כיף, תצרוך חוויות. אמן. תראה מאוד מקומות. אמן. שתהנה בטיול. אמן. ותכיר חברים חדשים. אמן. ויהיה לך כיף. אמן. חיכית לטיול הזה הרבה זמן. נכון. מקווים שממש תהנה. אמן. ותעשה להם רעש. אמן. לנו משעמם. אין מי שיעשה לנו אקשן. הכי חשוב שתהנה ותשמח. אמן, אמן. ואל תשכח לעדכן אותנו במה אתה עושה ואיך היה לך היום. אמן. שתהיה שבת שלום וחג שמח. עכשיו באמר העניין. רק שתדע, כולם אוהבים אותך מכל הלב. አብርሃም እኛ የምናጾልተው የምንመኘው ደስተኛ ሆነህ ተዝናንተህ በደስታ እንድትመለስ ብዙ ጊዜ ጓጉተህ ስለጠበቅ ለዚህ ሽርሽር ትልቅ ተስፋ አለኝና ባለሙሉ ተስፋ ነኝ። ተደስተህ ተንሸራሽረህ እንደ ልብህ የፈለካቸውን ነገሮችም የፈለካቸውን ቦታዎችም ደርሰህ እረፍትም የፈለከውን እረፍት አርፈህ እንደምትመለስ እርግጠኛና ሙሉ ባለ ተስፋ ነኝ። እንወድሃለን በሙሉ ሁላችንም። שיהיה שבת שלום. שבת שלום. אוהבים אותך המון המון. בחנוכה שמח. חג שמח. ונשתמע שיש לך הזדמנות, תתקשר אלינו. אוהבים אותך. תשלח לנו הודעות, סרטונים, צילומים, תעדכן אותנו. בהצלחה ושבת שלום וחג שמח. ביי, חג שמח.